אינכם מרוצים משירות שקיבלתם מגוף ציבורי? נשמח לעזור לכם. נציבות תלונות הציבור במשרד מבקר המדינה היא הכתובת לכל מי שנתקל בבעיה מול רשויות השלטון. בשנת 2022 התקבל מספר C של כ-21 אלף תלונות, 6% יותר מאשר בשנת 2021. מגיע לנו לקבל שירות טוב מהגופים הציבוריים, אבל זה לא תמיד קורה. כשליש מהתלונות שהגיעו לנציבות עסקו באיכות השירות שהם נותנים לנו, וכ-54% מהן נמצאו מוצדקות או שתוקנו. על מי התלוננתם הכי הרבה בשנה האחרונה? על משרד התחבורה, על משרד הכלכלה ועל המוסד לביטוח לאומי. ומה הרגיז אתכם במיוחד? הקושי להשיג תורים להנפקת דרכונים ותעודות זהות ברשות האוכלוסין. וגם השירות באגף לעידוד תעסוקת הורים, שמטפל בבקשות לסבסוד שכר הלימוד במעונות היום ובמשפחתונים. אני ניסיתי להתקשר כמה פעמים והחכיתי במשך שעות. התחושה שלי הוא חוסר אמונים מוחלט. אני מרגיש שאין מישהו שאכפת לו מהמצב, מזה שיש הורים שמנסים להתמודד עם תשלומים חודשיים של משכנתה וסחירות, ולאף אחד זה לא אכפת שהם הגישו את כל המסמכים הנדרשים, את כל התהליך הם עשו, אבל עכשיו הם פשוט תקועים ותלויים ועומדים ומשלמים כל חודש אלפי שקלים. אני חיפשתי באינטרנט משהו בסגנון של למי אני יכול לפנות או להתלונן על זרוע העבודה או על האגף לעידוד תעסוקת הורים, וישר הגעתי לדף של נציב תלונות הציבור. אני החלטתי לפנות לנציבות תלונות הציבור בשביל להתלונן על השירות שקיבלתי, או יותר נכון לא קיבלתי בכלל. אני מגיש את התלונה בערב, ולמחרת בבוקר להפתעתי הרבה אני מקבל טלפון ממבררת התלונה שמתקשרת אליי ומבקשת לדעת את כל הפרטים, להבין את כל המקרה מההתחלה ועד סוף באופן הכי מדויק והכי מפורט שאפשר. ואני ממש הרגשתי שסוף סוף אחרי הרבה חודשים פתאום מישהו מקשיב לי, ובסופו של דבר אני מקבל טלפון מהנציבות שהתלונה התקבלה וטופלה, ותוך שבועיים קיבלנו דרגה וזכינו להחזר רטרואקטיבי ולהנחה שכה ציפינו לה. נעשה לכם עוול מגוף ציבורי? הגישו תלונה לנציבות ותעזרו לשפר את המנהל הציבורי לטובת כולנו. לקריאת הדוח המלא, היכנסו לאתר משרד מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור.